הציונות התרכזה רק בבית ראשון. שם אנחנו פחות או יותר מסיימים את ההיסטוריה שלנו, כי זאת היסטוריה לאומית עם ריבונות ועם כל מה שמשתמע מכך. לעומת זה, בית שני כבר איכשהו לא בדיוק ברור מה עשינו כאן, כי כבר לא היה, זאת לא הייתה ריבונות של ממש. אחרי בית שני כבר בכלל לא מדברים. איזשהו 2000 שנה יש חור שחור של ארץ ישראל, כי זה לא היה מושא להזדהות של הציונות. זה היה כאילו הגלות, המרכז עבר לגלות. אבל אם אנחנו חושבים בצורה רצינית, אנחנו צריכים לחשוב על היסטוריוגרפיה שסוקרת 4,000 שנות היסטוריה ולא משאירה חורים שחורים כאלה שפתאום הכל נבלע בהם. אנחנו צריכים שקצת אור ייפלט מהחורים השחורים האלה. ברגע שתושבי ארץ ההר, הלא יהודיים, הערביים במרכאות, הפלסטינים, כל שם שתקרא להם, יכירו בזהות שלהם, הזהות הגנטית שלהם, במוצא הישראלי הקדום שלהם, מצד אחד. ברגע שהם גם יכירו בזה שהארץ רכשה זהות אמיתית, ריבונית, לאומית, רק תחת שלטון ישראלי, אז בעצם נסגר מעגל הזהות. ויש כאן עוד מעגל שנסגר. הציונות הייתה תנועת זהות טריטוריאלית, אני קורא לה, ששאפה להחזיר את היהודים, את אותו חלק שגלה, ארצה. כלומר, זו הייתה סוג של תנועה של טרנספר מרצון. לעומת זה, עכשיו הציונות צריכה לעשות את הטרנספורמציה. אותו חלק של עם ישראל שנשאר בארץ, אבל גלה מבחינה זהותית, תודעתית. זה איזשהו מין משחק מאוד מאוד מעניין שהכל איכשהו נסגר, כמו במודל מדעי.